איזה יופי, בוקר בא, קדימה לעבודה. בם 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 בם. שמש, מה שעה? שעה בבוקר, אנחנו בבוקר, הייתי בוקר. עשי טובה, תעשי לי זה קפה. שמש, זה לא יפה. יפה, הייתי, יפה מאוד. כן מרקוס, מה הבעיה? אני רוצה להגיד לך, קודם כל זה דבר מאוד יפה, אבל יש לנו פה בעיה. למה אתה לא חתמת על המסמכים של האימפריה? מותק, זה האימפריה שלי. אני מחליט מתי לחתום על המסמכים. אני מנהל את האימפריה של שמש. אוקיי. יאללה שמש, תביא 2 פסטרמה. קח את הפסטרמה שלך ותעוף לי. אז זה שמש, חוק מספר 3 לא מקללים באימפריה. חוק מספר 4 לא מנדנדים לבעל המקום. חוק מספר 5 אין לשגע את הקוריאנים כי חצי מהם 50% של הקוריאנים. יפה. למה שאתה לא תיקח את הקוריאנים ופשוט תיקח אותם לערים ולגבעות? שמש, זה לא יפה. אתי הלל, אני אומר לך כבר שאם אני לא שם פה שקל במקום, נשבע לך שאני זורק ומפטר פה אנשים. קודם כל אתה לא יכול לפטר אנשים כי 50% של הקוריאנים, לא. ידעתי. תגיד, לא רשום איזה חוק כזה שהוא אומר לא לנדנד לבעל המסעדה או לבעל האימפריה? רשום חוק מספר 7 יש להביא לטנצר 2 פסטרמה. חוק מספר 8 יש להחטיף לטנצר סטירה לאוזן או סטירה מצלצלת. טנצר, תעשה לי טובה לא להתערב לי בעניינים. בבקשה, קח את הפסטרמה שלך, אני אסדר לך פה. מה אתה רוצה בפסטרמה? אתה רוצה איזה מחברת כזאת יפה נשים לך? תאכל. שמש, זה לא יפה. אתי, אל תתערבי. שמש, מה הבעיה שלך? אין לי בעיה. הבעיה שלי זה פשוט משהו אורגינל. שמש, אני אומר לך, קודם כל בוא נעשה עסקה. שמש, תגיד איזה... חבר'ה, מספיק. תגיעו, מספיק. קודם כל אני רוצה להגיד לכם, דבר ראשון, יש לנו באימפריה להקת הטררם. מה זה? להקת הטררם? חבר'ה, תקשיבו לי טוב. קודם כל, קחו את עצמכם מפה ותעופו לי מהעיניים. שמש, זה לא יפה. יפה מאוד. טנצר, תפוס. קח הפסטרמה שלך ותעזוב אותי בנפשי. שמש, חמור. חוק מספר 6 אין לקלל את מר שמש בתנאי שאתה תקלל את עצמך בתור מניאק. שמש, זה לא יפה. שמש, תגיד, איך אני מבדיל בין וויסקי לוודקה? ססי, בימי הקדם לא היו מאמינים בוויסקי, היו מאמינים בוודקה. לקח את הוודקה ותשתה אותה, פשוט בסדר? בסדר, ססי? תודה רבה. יאללה, אתה יכול להביא לי קצת איזה פסטרמה. טנצר, תפסיק. כל היום אתה אוכל פסטרמה. מה יש לך מהפסטרמה הזאת? מה?
באופן שהשמש מזרחת, ולשמש יש עיניים גדולות וכחולים, ואתי עושה לי קפה. אתי תראי, שמש תפסיק. כל החברים, האימפריה פתוחה לכולם. יאללה, איזה יום יפה, וטנצר יש לו ריח, עושה גם הוא פורח, וטוב טוב טוב לי על הלב. אלא, אז אמיר התחיל לשיר. שמש, תביא שניים פסטרמה. טנצר, נתתי לך גם היום מוקדם בבוקר פסטרמה. מה אתה רוצה לאכול עוד חוץ מפסטרמה? אולי איזה חבילת במבה? לא מעניין אותי במבה, אני רוצה פסטרמה. פסטרמה? אין לי פסטרמה. נמצא לזה מישהו. אין לנו פסטרמה. אז אין לכם פסטרמה. אז איך אתם מעלים ככה אימפריה? טנצר, לא לצעוק, בבקשה, לא להתעצבן. בסדר, אני מדבר עם מרקוס. מרקוס! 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 כן, מה הבעיה? מרקוס, תקשיב. הבעיה שלנו שטנצר צריך איזה שניים פסטרמה לחצי מחיר. שום חצי מחיר, תרשום. לא רושמים, זה אימפריה. חוק מספר 8. אין לרשום באימפריה על תנאי שלא תשלמו כסף. מה זה? מה, אתה גובה חובות? לא, טנצר. זה חוק של הקוריאנים. תאמין לי, עשיתי טעות שהבאתי לכם את המרקוס הזה, הוא שטף לכם את המוח. מרקוס שטף לך ולאתי את המוח. הוא שטף לכולם פה את המוח. נכון, מרקוס? נכון. עכשיו תקשיבו, יש לי איזה משהו טוב. מה אתם אומרים? נעשה באימפריה ערב קריוקי. מרקוס, עשינו כבר איזה ערב קריוקי אחד, ונראה לי שזה יספיק. למה? בוא נעשה קריוקי בסגנון תימנים. נכון, יכול להיות טוב. יכול להיות טוב, נו. שמש, מה אתה אומר? נעשה איזה אימפריית הקריוקי? אתי, תקשיבי לי טוב. אנחנו לא עושים שום קריוקי, כי פעם קודמת שעשינו קריוקי, כמעט כל הלקוחות עזבו את המקום. כי מרקוס, במקום לשיר, בעט לי בלב, כי מרקוס זייף. בסדר, אני זייפתי, אז מה לעשות? אני לא זמר, אני לא אלוויס. שמש, מה אתה אומר? לשיר? פסי, לעסק. פשוט, לך, תעבוד לך למחסן, ותסדר כבר את הארגזים שקיבלנו כבר. שלום חמוס. שלום, מה שלומך? חמוס, אתה יודע שבימינו קוראים את הידיעות, את המעריב, את הצחוקיאדה. תגיד לי מה הבעיה שלך. ג'ללו. שמש, מה שלומך? אוגי, מעניינים, סמר. אני לא יכולה, תפסיק. תגידי, מה הבעיה שלך? אפשר לעזור? משהו? שמש, תקשיב, אני סידרתי לנו איזה משהו טוב. מרקוס, תעזור. קחי פה את עוגן ותראי לה. אני לא יכולה, תפסיק. שמש, מה העניינים? אהלן, בא. יאללה, תארגן את פטל. פטל. לא בריא. אז תארגן איזה מים. תודה רבה. תגיד, מה אתה אומר? הכנסתי לבאג את הבאג מספר 3 ו-4. וואלה. אתה יכול ללמד את אתי איך להכניס שם את תימנים? שמש. תקשיב בר, קודם כל חשוב מאוד להיות מרוכזים. אתה יכול בבקשה ללמד את ססי מה זה שמפניה ומזין, וויסקי ווודקה.
ססי, שמפניה זה משקה מאוד מאוד לא בריא, אוקיי? וויסקי זה משקה מאוד מאוד לא בריא. שמעת? בא מסביר לך בשפת הסימנים. עכשיו תקשיבו לי טוב כל חברי האימפריה. כשטנצר נכנס, דבר ראשון שהוא מבקש, איפה הפסטרמה? הלאה. 3, 2, 1. איפה הפסטרמה? יאללה, איפה הפסטרמה? כפיים לטנצר! איפה הפסטרמה? טנצר, בימינו לא היו מאמינים בפסטרמה, אבל היו מאמינים במשהו אחר. חבר'ה, 3, 2, 1. מה זה? אני אתבע אתכם חברים, אני אתבע אתכם. 3, 2, 1. טנצר, המניאק. וכולם על מרקוס. 3, 2, 1. מרקוס. כל הכבוד שמרקוס וטנצר סידרו לנו פה וואחד באימפריה, אבל יכול להיות שהם לא יהיו פה הרבה זמן. שמש זה לא יפה. אתי, תרגי. תשתי לך איזה כוס קפה ככה. אנחנו חברים. מבלבלים פה את המוח. תמיד אפשר להגיד, הכי טוב, הכי פשוט. אז איך אומרים אצלנו? תן כבוד לחבר, אל תיתן כבוד לטנצר המניאק. שמש. טוב חברים, אנחנו לא מוכנים לקחת את זה יותר לעומק, כי טנצר ישלם את המחיר. שמש, תגיד, אני יכולה בבקשה ללכת לעשות שופינג? הייתי רוצה לעשות שופינג? טוסי לגרעים, לערים ולגבעות. שמש, לאן אתה הולך? אני הולך לערים ולגבעות, ואני אצוד שם את...